היי גילי. הניב. היי נערה מלקין שמקליטה, היי מאיה בניסן שעורכת. היי למאזינות ולמאזינים, אתם על תרבות יום א'. שהוא. פודקאסט התרבות של יטול הארץ. ש... כבר ביום ראשון, נספר לכם על דברים חכמים, מעניינים, מרתקים, לעשות בתרבות השבוע. ומה מרתק חשוב חכם בתרבות השבוע? אנחנו כבר בטון כזה טיפה יותר נמוך, כי... כי השבוע יש יום הזיכרון <ק> ויום <ק> העצמאות, וזה ישפיע על האופן שבו אנחנו מתמודדים עם השבוע שלנו. אנחנו מיד נארח כאן את איה אליה על הסרט של הדפיקה בדלת שישודר ביום שני. איה אליה היא בערך קולגה שלנו, <ק> <ק> שלנו נכון? היא עבדה על תקופה מסוימת בידיעות אחרונות. וזה סרט הביקורים שלה ביחד עם אוהד מילשטיין, סרט מאוד מעניין בנוגע ללב. וגם נדבר על יורשים, ונעשה סיבוב מהיר ונמליץ כל מיני המלצות לראות ושלא לראות. אבל בואי נתחיל עם פרדה מיונתן גפן? כן. בלי חיילים, ואי אפשר לישון. פעמונים מצלצלים, בבוקר יום ראשון, ירח קר על מגדלים וחורף אמיתי. אני מרגיש פשוט נפלא, אבל זה לא ביתי. וזה היה שיר שכתב יונתן גפן, מה ששמענו עכשיו למי שפספס או פספסה. ולקח לנו המון זמן להחליט איזה מהם, נכון? לך לקח, כי אני חייב לומר. אני לא, רוצה, אני לא רוצה לזייף פה כאילו את עצמי. יותר אה, אה, הזדהיתי עם עמדותיו של יונתן גפן אה, במישור אה, הפוליטי, מאשר אהבתי והרסתי את יצירתו. זה לא אומר שאני לא מכיר בתרומתו העצומה לתרבות העברית, כן? אני לא גדלתי על הכבש השישה עשר, זה גם פונקציה של כאילו חינוך. גם אני לא גדלתי ממש על הכבש השישה עשר וגיליתי אותו קצת יותר מאוחר, אבל אני חייבת להגיד שכמעט כל דבר שעשה יונתן גפן, נגע עמוק במיתרים ב... ב ליבי. וקשה הפרידה, וקשה לי כל, עם כל שיר ועם כל יצירה שלו שאני נזכרת לשייך אותם אליו, אז uh, חבל ועצוב לי, כמו על מישהו שהצליח uh, לנסח מה, מה הם חיים ישראלים כמו שאני uh, גדלתי עליהם, אף על פי שלא גדלתי באמת על הכבש השישה עשר, הורים מזניחים. כן, ממש. אצלנו היה, קראו לצווארון כחול שהיינו, פיצה עכבר מנגן ושר. גם אצלנו, ברור. יפה. כן, ימי, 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 שלי. אני לא זוכרת את השיר אהבה לים, ומה עם השיר תותים, תותים כשנהיה מבסוטים, אבל אנחנו לא מדברים על פיצה עכבר. אוקיי. אלא על יונתן גפן. יצאתי פה קודם כאילו יותר מדי דאונר, זה לא שאני לא חושב שיש לו טקסטים יפים, או שירים נהדרים שהולחנו, ירוק בים, בלדה הנאיבית, אפילו ולסים מטילדה. שעושה, את זוכרת? Mm -hmm, בטח. שעושה עם פורטי סחרוף. ולסים מטילדה. כמו שהייתי שר פעם, ולסים בשיר. <laughs> <או>. <laughs> אבל זה <laughs> קשור. זה <laughs> שתי יצירות צמיחות מאוד. כן, כן. זה קשור בכלל ל... ל, ל זה... תמת העל של התוכנית היום. כן. תרחיב את העירייה בתור אה, מומחית תחום הספרות אה, בפודקאסט ובכלל. תראה, אני חושבת שהוא היה פחות סופר ויותר משורר גם בפזמונים שהוא כתב. וקצת כמו מאיר שלו, אני חושבת שרגעי הגאונות הבאמת מלאי הברק שלו היו כשהוא הרפא וכתב לילדים. כי משהו שם... היה כל כך מחובר לאיזה מהות פנימית שמדברת בצורה שבאמת כאילו היה בה כמעט משהו מגי, היכולת לפנות לילדים, אבל... אבל... אתה יודע, למה לקפח את המבוגרים? אני חושבת שכולנו כל כך אה, התברכנו בכישרון שלו. את חושבת שפזמונאי, נגיד, הוא לאורך כל חייו, זה אמר לי אה, מישהו הבוקר, אה, mm -hmm. שאמר לי, למה בארץ כתבו פזמ... הפזמונאי יונתן גפן ולא הפזמונאי המשורר והסופר? הוא כל חייו אה, התבאס שקוראו לו פזמונאי. והתשובה שלי הייתה כי הוא... זה, זה החלק הארי של יצירתו, לא? זאת אומרת, זה הכלים הבטיחים שלו. אני חושבת שזה החלק הארי של יצירתו, ואני גם לא רואה בזה איזה סימן לפחיתות כבוד. म, ממש ככה, כאילו. אני חושבת שכמו שרוב העולם צורך את התרבות שלו דרך טלוויזיה, אז רוב העולם צורך את השירה שלו דרך פזמונים. כשהם טובים, אי אפשר לזייף את זה. כמו שכשאתה רואה, אתה יודע, אתה רואה ריאליטי, אתה רואה סדרה מעולה, סדרה מעולה מדברת גם אליך, וגם לאנשים מ... העדפות שונות, והיכולת של המילים שלו לדבר לכל כך הרבה קהלים, גם כאלה שמתבוננים ב... באמת ההשתייכות הפוליטית שלו ב... לא יודעת מה, ניכור ותיעוב, אבל עדיין אוהבים את מה שהוא עשה, אני חושבת שזו גדולה אמיתית, ויכולת אמיתית אה, לשדר כנות או להיות אמיתי וכן עם המילים שלו, ככה שהם יחצו כל קהל, ו...

אני בשבועות האחרונים, ניב, כן. מאוד ערערתי uh, על ההבחנה שלך שמדובר בקומדיה. כן. בכלל, ההגדרה דרמה קומית, נכון? איך מגדירים את זה? דרמדי. דרמדי? כאילו עצבן אותי, כי איך, איך בכלל אפשר לחשוב שהדברים האיומים שמטיחים אחד בשני מצחיק? אבל לא, פרק ארבע, הפרק שאחרי uh, מותו של uh, הפטריארך, כן. הוא פרק מצחיק. מצחיק. עם, עם הכל. הוא די מצחיק, כן. הוא נורא מצחיק. הוא די מצחיק, כן. הוא הפרק הכי מצחיק בתולדות התוכנית, כתבתי לעצמי. אני לא יודע אם הוא הכי מצחיק, אבל כאילו, זו לא תחרות, כולם <laughs> <הם> מנצחים. <laughs> כולם היו בניו, אבל... <laughs> אני, חוץ אני, מביתו. אני, אני רוצה לומר שזה היה פרק מעולה, כי העיניי אפילו יותר טוב מהפרק הקודם, שרגע, אפשר, בואי נפתח שנייה סוגריים. <laughs> פשוט בלתי נסבל, ה over שעושים לפרק שלוש. זאת אומרת... אמר פרק... מי שהשתתף בשני פודקאסטים שבהם הוא ניתח לא, את פרק שלוש. בסדר, אבל אני, אני לא מתכוון לזה במובן הזה. זו העבודה שלנו. את ואני, אנחנו מבקרי טלוויזיה. ומבקרי טלוויזיה, גילי, או בכלל מבקרי תרבות, הם ישראל השנייה של העיתונות. <laughs> ואני אסביר. <laughs> עמוס הראל יכול לכתוב ביקורת על היפ-הופ? יכול. האם בן שלו יכול לתת פרשנות צבאית? לא. הוכחתי את הטענה שלי. כן. אז לכל אחד, כמו שלכל אחד יש חור תחת, לכל אחד יש דעה, ולכל אחד יש דעה על פרק שלשבון 4. זה overrated, זה underrated, זה כן סדרת מופת, זה לא סדרת מופת. די, שחררו, כולה פרק בסדרת טלוויזיה, היה כיף, בואו נמשיך. Mm -hmm. הייתה דמות, לדעתי הרגו אותה בדיוק בזמן. לגמרי. והמוות שלה מאפשר לדמויות גדולות אחרות להרחיב ולהעמיק את האחיזה שלהן על המסך. אני מתכוון... לטרויקה האדירה mm -hmm. של ג'רי, קארל ופרנק, שאני, I, I can't get enough. אני יכול לראות סדרה רק עליהם. הם מצחיקים אותי כמו האחים. אני חושבת שיש שם uh, פוטנציאל uh, כזה בטר קול סול של... Uh, נכון. לגמרי. <laughs> הם כל כך מצחיקים כשקארל לוקח את תום ואומר לו, אני רוצה להגיד לך בתור חבר, איך רואים אותך. Mm -hmm. ואז פשוט... דורך עליו, כמו שלא ראיתי, דריכה על אף דמות. אפילו גרג לא קיבל משהו כזה. איך הוא דיבר עליו? זה היה רגע מופתי, זה כל כך הצחיק אותי. סליחה, אז כן, את חזרת בתשובה ואמרת, כן, זו סדרה מצחיקה, זה נורא מצחיק. זה בעצם פארקר לואיס פוגש את סיינפלד, פוגש את לארי סדרס, לא צחקתי ככה בראי חיים שלי. לא צריך להגזים, לא צחקתי ככה, לא צחקתי האה, לא צחקתי מין צחוק כזה, אתה יודע, משוחרר מ... אבל יש צחוק מר כזה שמגיע עם זה. וגם, אני חושבת שזה תקשורתי במובן, זה לא, בטח לא הגדרה טובה, אבל תקשורת אוריינטד. זאת אומרת, כל הפרק הזה היה איך אנחנו מהנדסים דעות, ואיך אנחנו מייצרים מציאות, וגם איך אנחנו קוראים את הדיווח על המציאות. הסצנה הזאת שבה שלושת האחים יושבים ומנתחים מודעה אחרי מודעה מה כתבו על אבא שלהם, היא סצנה קורעת. ממש. היא גם אמיתית. כן. היה אדם של העולם הישן, <laughs> <laughs> גזעני <laughs> וקצת שונא נשים. זה היה הסצנה מעולה, וגם סופו של הפרק, שבו הם מתלבטים, איך הם מציגים את כל הדבר הזה, איך הם מוכרים, איזה גרסה בדיוק של המציאות, איזה עיוות, באיזה עיוות בדיוק הם בוחרים, גם זה היה רגע מאלף, כי אנחנו יודעים שהמניפולציות האלה מתבצעות, כשהן מתבצעות בצורה מקצועית, הן גם פועלות את פעולתן. אבל גילי, נראה לי שזה מוטיב חוזר לאורך כל הסדרה. זאת אומרת, הפער בין מה שקורה לאיך אנחנו נציג אותו, איך אנחנו נתווך אותו, ואיך אנחנו, בגלל הכוח והכסף והמעמד mm -hmm. שלנו, יכולים למכור את האמת שלנו. זה נכון בנוגע לפרשת מה שקורה בקרוזים, נכון? כן. בספינות התענוגות. וזה נכון בקשר למוות של המלצר אה, בחתונה mm -hmm. של שיב. וזה נכון בקשר לאיך שקנדל מציג את עצמו מול העולם כשהוא מרגיש שהוא גיבור מעמד הפועלים. Mm -hmm. וזה נכון בקשר למוות של לוגן. זאת אומרת, זה כל הזמן שם. זה איזשהו... זאת אומרת, זה נכון בקשר לאיך נמכור את המועמד מטעמנו למפלגה הרפובליקאית. מה נגיד, מה יהיה כתוב בה, בהודעה לעיתונות על הסכם המכירה שלנו והמיזוג וה וה עם גו זה כל הזמן שם, ואני חושב... שזו ביקורת גם מובלעת או, או בולטת, תתייחסי לזה איך שאת רוצה, שהיא מעבר לאנשים האלה, כי כולנו נמצאים על המתח הזה של מה אני חווה ומה החוויה שלי ומה יתרחש במציאות, ואיך אני מתווך אותה לעולם בפוסט שלי אה, באינסטגרם, בציוץ שכתבתי בטוויטר, באיך שאני... מוכר את עצמי כשאני יוצא לעולם החוצה. כל אחד מהילדים האלה, איך החיים שלהם התנהלו, מה היו הרגשות שלהם כלפי אבא שלהם ומה הוא חשב עליהם. הרי קנדל זקוק לפרנק כדי שפרנק יגיד לו, לא, לא, אבא שלך אהב אותך. וזו סיטואציה ממש, באמת, אה, אתה יודע, זה, זה, הוא, הוא צריך אותו בשביל שיגיד לו, אה, כן, ראיתי אתכם. ברגע הזה, אגב, אני חושב שפרנק יותר... אבהי ורך ומכיל כן. וחומל uh, את קנדל מכל מה שלוגן עשה אי פעם ב בחיים שלהם ביחד, אבל יותר מזה, אני חושב, שהסצנה הזו, וגם הסצנה הפותחת, שמתחילה עם קנדל, mm -hmm. עובר את השרשרת חיול של ההשכבה של אבא שלו. גם סצינת הסיום, שבה אנחנו רואים את הפרצוף של קנדל, קנדל הוא הלב של הסדרה תרתי משמע. זאת אומרת, זה לא רק ש... הוא הגיבור האמיתי שלה, וזה לגמרי מובן ומוכרז. האם מחקו אותו או ידגישו אותו? אגב, לדעתי מחיקה, אבל זה פשוט גאוני, באמת. נכון, אין שום סיכוי שלוגן, כשאנחנו מכירים את לוגן, ידגיש מישהו? ברור, הוא מחק את זה, אבל... אין שום סיכוי. כן, אבל... עצם העניין, זה, זה כל כך גאוני העניין הזה, באמת. הדבר הזה, האם הוא מחק או האם הוא הדגיש, הקונפליקט הזה, מה שרציתי להגיד זה שקנדל הוא הלב של הסדרה מעבר ל, ל... זאת אומרת, הוא הדמות המרכזית. הוא הלב שלה, כאילו, הוא הנשמה, הוא זה ש, ש, שהוא כל המנעד הרגשי. זאת אומרת, והוא שני והוא האחים... והוא גם עובר בפרק הזה איזה משהו שאני חושבת שזה כזה הסרת העול של אבא שלו. הוא מבין שאבא שלו מת, ואחרי ההלם הראשוני, משהו בו משתחרר, נכון? כמו ש... כבר אין לך את אבא שלך על לא הראש, תעשה כן. מה שאתה רוצה. אני יכול לעשות רגע name dropping, וזה יהיה כאילו הכי מגעיל, אבל אני מתכתב אחרי פור... כל פרק עם אסף גברון. Mm -hmm. אני אה, יושב, אנחנו כאילו מין פאנס כזה של אה, אה, מההתחלה. והוא כתב לי את הדבר הבא, אז אה, סליחה אסף שאני עושה את זה פומבי, זה פשוט היה... דיברנו על, על מה היה בפרק 4, וכמה היה בו. הוא אמר כך, והוא כותב לי ככה, כמה קרה שם, כמה דמויות, כמה סיפורים, כמה מורכבות, זה כמעט בלתי נתפס איך הכל מוחזק. קנדל ורומן מול שיב, שיב מול תום, שיב בהיריון, קרל מול ג'רי, קרל מול תום, החיוך של סנדי כשהוא נכנס. הבת של הוגו שמכרה מניות, להוגו יש את הצוואר הדק בתולדות הטלוויזיה. ג'ו, נכון, יש שם איזה רגע, איך הוא מחזיק, איך הראש הזה מחזיק, כאילו, יושב על הדבר הזה? הכיפופי ידיים מול מצון. קונור קונה את הבית ב-63 מיליון דולר ממרשה, בכלל בלי משא ומתן. מרשה מול קרי, אגב, הבדיחה הכי מצחיקה בפרק, איפה קרי? בתא מטען של מרשה. רומן עוזר לקרי לאסוף את הדברים שלה ומגן עליה. אמא של ווילה מעמיסה אוכל על הצלחת. פיוקס, מי שמש הנייר, קנדל מחוק או מודגש, וגרג, לא הוגן שחק סודוקו. קונו מגדיר אותו כמו אנרכו קפיטליסט. הכותרות של העיתונים על הלא הוגנים בפרשנות של הילדים. סטוי תומך בקנדל, זה אין סופי. אבל אני חושבת שבכל זאת יש שני אירועים מכוננים בפרק הזה, והכל נובע מהם. אחד, זה ממש סצנת הפתיחה, אנחנו מגלים ששיב בהיריון, היא בהיריון כבר כמה זמן. אוקיי? Okay. כן. זה כזה, אתה יודע, נכון, מהעונה שתיים, כולם כזה, כל הצופים תוהים האם היא מחרישה שם ההיריון, אז פיינלי זה קרה. כי היא הייתה בהיריון בחיי האמיתיים, ולכן היה נראה שדמותה בהיריון. זאת לא ידעתי, אגב. אז כן, השיב בהיריון, והיא בסיטואציה שבה היא כאילו, מה אני עושה עם זה עכשיו? ונדמה שכל מה שקורה לה בפרק, זה כל הפעולות שלה בפרק קשורות לזה, נכון? זה כאילו גם כצופה שהיא במקרה אישה. את מסתכלת על הדבר הזה ואת מתמלאת בכעס בגלל שזה פשוט יושב, גם כשאת טריליארדרית, זה יושב על האי שוויון הבסיסי. האינהרנטי הביולוגי, שטמון בזה שאת תהיי בהיריון ותנוטרלי לשלוש שנים הקרובות אם את uh, מתכננת להיות אימא, לא ששיב כנראה תהיה אימא עד כדי כך מעורבת, uh, ואת לא יכולה מאותו רגע לא לראות את כל מה שקורה לה, פוגני בעיניי, מה שאמרת. את כל מה שקורה לה באותו פרק, את לא יכולה שלא לראות דרך המשקפיים האלה, זה כל כך... מעצבן. ברור, כי קנדל אומר לה, עזבי, זאת תהיה תקופה קצרה, שישה עד שמונה חודשים, בדיוק הזמן שנשאר לה להיריון. כן. כאילו, הכל זה דרך זה. ומה הדבר השני? הדבר השני הוא באמת אותו מסמך שמתגלה שם בכספת, ולא ברור האם השם של קנדל הודגש או נמחק על ידי אבא שלו, ואז אתה נכנס עם עצמך למין באמת השאלות האלה לא הוגן. אבל, okay. אבל זה לא משנה. הוא יחזור למסמך הזה, טוב שהוא לא הוציא מרקר וכזה הדגיש. אבל בהמשך למה שאמרת, זה על מה שקנדל מרגיש, הוא יודע עמוק בלב שהוא נמחק, אבל הוא מתנהג כלפי חוץ כאילו הוא הודגש. התמונה של איתמר היה להפוך במשך הזמן לתמונה דו-מימדית, שטוחה. מה, מה, כחלוף השנים תהיה התמונה החזקה ביותר שתזכרי לי, תמר. מחר ערב יום הזיכרון, יום שני, בתשע ורבע, ישודר בכאן 11, תאגיד, סרט הביקורים של איה אליה, דפיקה בדלת, סרט שהוא גם על אנשים שמבשרים אה, למשפחות חללי צה״ל על מות יקיריהם, וגם סיפור של הטראומה הפרטית שלה, אחיה איתמר אה, נהרג באסון השייטת, ושתי התמות האלה משני הצדדים, זאת אומרת, אה, גם מהצד. הלכאורה אובייקטיבי של קציני הנפגעים וגם הסיפור המשפחתי, מתחברים להם ביחד בסרט. היי, איה, תודה שבאת אלינו. תודה שהזמנתם. למה החלטת לאבד את הטראומה שלך באופן הזה ולחבר אותה כאילו עם הסיפור של האדם שבישר לך או למשפחתך את הבשורה הנוראה מכל? <תודה> כשרציתי לעשות את הסרט בהתחלה, אז אמרתי שאני רוצה לעשות אותו על כל הפועלים של השכול. אני חושבת שהפועלים של השכול זה גם המודיעים שדופקים בדלת, זה גם קצינות נפגעים, יש לנו בסרט גם קצינת נפגעים, וזה גם האבא השכול, האמא השכולה, האחות השכולה. אנחנו כולנו כאילו ניצבים בתוך מין איזה מהלך כזה, לוקחים חלק ב, בפס הייצור. החוויה שלי, של האובדן של אח שלי, של איתמר, שהוא גם, גם היה אמנם... חלל צה"ל, אבל גם היה נהדר, זה היה אירוע בפרופיל תקשורתי מאוד מאוד גבוה וממושך. זאת אומרת, הזמן שישבנו על סדר היום הציבורי היה ארוך יותר מפרק הזמן של חלל צה"ל ממוצע, אני אומר את זה ככה, אם אפשר לומר את זה. אז החוויה הייתה כפולה, מצד אחד קרה לי משהו מאוד מאוד פרטי, הכי פרטי, הביוגרפיה שלי נחתכה, נוצר איזה קו פרשת מים ברמת הסיפור האישי שלי, עיצוב הזהות שלי, גם הייתי בת 13, זה גם ככה גיל שאתה מתעסק במי אתה ו... ומי אתה הולך להיות, אבל גם ברגע הזה שבו קרה לי דבר בקנה מידה כל כך מכונן, במובן הסובייקטיבי, הוא קרה להרבה לה אנשים אחרים. הוא קרה להרבה לה אנשים שהכרתי ממעגל ראשון, שני, שלישי, רביעי, וגם לאנשים זרים. הרבה אנשים לקחו חלק בסיטואציה הזאת, וההטבעה של לאבד את איתמר הייתה זו. הייתה איזה מין חפיפה שלא הכרתי משום רגע אחר בחיים שלי, בין הפרטי ביותר. האינטימי ביותר, ובין הציבורי הרחב ביותר. וזה משהו שקורה לך כשאת אחות שכולה, ושאת כזאת שאוהבת לדבר, או שה שהמילים זה, זה המקום שבו את מרגישה שאת צוברת ביטחון, לשם את הולכת כשאת מרגישה... <laughs> לא יודעת, בסכנה. אני זוכרת אותך עוד מאז, זאת אומרת, היית פרסונה, מישהי שהתראיינה, שית, שהופיעה. שוב, אני חושבת שזה גם חלק מ מהסיבה שפניתי לפועלים האלה של השכול, כי בשבילי מנגנון ההגנה היה לקחת על עצמי איזשהו תפקיד, שאני יודעת מה צריך להגיד, שיש לי בו טקסט, שיש לי איזו יציבה, שאני יודעת מה אני צריכה ללבוש, אני לא יודעת, כאילו משהו ששנייה בתוך כל הכאוס שהוא אובדן, כל אובדן, לא רק בשכול. יותר כשזה בתוך בית, זאת אומרת, אני עוד גרתי עם ההורים שלי, גם הבית התפרק, אז הייתי צריכה איזה משהו מסודר, והפרסונה הזאת, כמו שאתה קורא לזה, היא הייתה סדר בשבילי. אתם שניכם, את והשותף שלך לבימוי הסרט אוהד מילשטיין, מתארים את התקופה הזאת כמין תקופת המתנה, שבה את והאימא שלך בעיקר גולשות לשיחות, שאני לא יכולה לתאר לעצמי ילדה בת 13 שעומדת בסיטואציה כזאת עם אימא שלה ששואלת אותה, מה את אומרת? הוא חי או מת? <laughs> זה כמעט ספרותי בעוצמה שלו, הימים האלה עוד יום שעובר ועוד יום שעובר והבית נקדש באנשים. אני רוצה לשאול אותך קצת על התקופה הזו, ומה היא עושה לך באותו זמן, כי את מתארת את זה בסרט וזה שובר את הלב. <ש> <ש> למה כמעט ספרותי? <laughs> זה, בשבילי זה מאוד ספרותי, ספרות זה, זה הטריטוריה שלי. כשאוהד ואני התחלנו לדבר על זה, אוהד בעצם עשה פה מעשה גם מאוד יקר ערך בעיניי, וגם יוצא דופן במובן שהוא... הוא ממש הלך איתי בתוך הטראומה שלי. הוא, הוא הסכים לקחת כאב של מישהו אחר ו, ולחיות אותו יום-יום. אז בתוך השיחות, הוא פתאום היה מחזיר לי דברים שאף אחד אחר לא שמע, כי הגענו לרמות של פירוט של מה שקרה לי שם, שרק אני חשופה להם ביני לבין עצמי. ואני זוכרת שהייתה שיחה אחת שדיברנו והקלטנו איזה טקסט, והוא אמר לי, אני, אני מפחד להגיד את זה, הוא אמר לי, אבל זה מרגיש... שהתארים שבהם את משתמשת, אני מכיר אותם רק מאונס, רק ממקרים של פגיעה מינית. כי יש משהו בחדירה. במובן זה, זאת הייתה, את שואלת אותי איך היו הימים שאחרי? אני חושבת שכמעט שנה שלמה לא היה יום שחזרתי הביתה מבית ספר ולא היו אנשים בבית. החוויה הזאת של לפתוח את הבית ושיהיה שם מישהו גם בדרך כלל על מדים, בדרך כלל גברים, בדרך כלל מבוגרים ממני. זאת אומרת, כאילו הבית עלה לאיזה מין תדר, שידר על איזה תדר ש... שחלף מעל הראש שלי. דיבר במילים שלא בהכרח הבנתי, שלא עשו לי היגיון, גם אם הבנתי את המשמעות הרפרנציאלית שלהם. וגם בגלל שאני מי שאני, אז... ולכל אחת יש נטיות אחרות, אז נסוגתי פנימה, לתוך איזה עולם פנימי שהיה עסוק בלהתבונן ולאסוף פרטים. באמת להסתכל על השולחנות האלה של הכיבוד, איך הצלוחיות מסודרות. Mm -hmm. נכון, יש את פינת האוכל, איזה מקום משפחתי זה פינת האוכל, mm -hmm. שהמשפחה מתאספת לאכול. אז יש משהו בשכול שמפרק את uh, פינת האוכל, כי צריך את הכיסאות האלה, אתה צריך את המקום, בשביל הקצינת נפגעים, בשביל המפקד, אנשים הולכים לשבת בכיסאות האלה, וזה לא האנשים הרגילים. אז משהו בי פשוט אסף פנימה את הפרטים האלה, וזה, וזה גם שמר עליי, זה גם הגן עליי, זה, זה סיפק איזו סקרנות אינטלקטואלית שיש לי. או אסתטית, שעמדה ביני ובין הדבר שקורה. יש שיחה בסרט עם אימא שלי, שלא הכנסנו חלק ממנה, שהיה שם איזה רגע שהיא שאלה אותי איך זה היה בשבילי. לסרט הרגשנו שהפוקוס הזה הוא לא נכון, אבל אני זוכרת שאמרתי לה שבגיל מאוד, שנים אחרי, ממש, אני חושבת שעשרים שנה אחרי שזה קרה, היה איזה רגע שהבנתי שמה אתה רוצה כילד? אתה רוצה לראות שאתה משמח את אימא שלך. <מח> אתה רוצה לראות את הרגע הזה שבו אמרת משהו, עשית איזושהי תנועה והיא נדלקה. וזה שההורים שלך מאוד עצובים, כשאתה <laughs> עדיין זקוק להם, וההורים שלי היו שמה, הם באמת, כן היו שמה, אבל זה מה שהיה להם, זה, זה מי שהם היו שם. זה לפעמים יכול לשכנע אותך ש... שאתה לא משמח, כשזה התמשך, כאילו <laughs> כשזה קורה במשך שנים. שזה גם משהו שהפרסונה קצת עזרה לי בו, כי היה משהו של המחיאות כפיים. <laughs> <laughs> שבאה את אומרת איזה משפט, ומישהו מסתכל עלייך ואומר לך, אוי, זה משפט נורא יפה, וזה מפצה על איזה משהו שאמור לקרות במסדרונות שבין המטבח לחדר המשחקים, ולא מצליח להיות שם יותר. ביום הזיכרון לא נסעתי לערד. ‫לא עמדתי בצפירה, נשארתי בבית, קראתי ספר. ‫רציתי להתרחק ממנה, ‫מהדימוי של האחות השכולה, ‫בלי טקסים, בלי אנשים מסביב. ‫מה נשאר לי מהזיכרון? ‫-והסרט הוא באיזשהו מקום אולי הרחבה? של נקודת המבט הזו, של מי שהיא גם, זאת אומרת, אני מסתכל עליו, ובסרט את גם גיבורה וגם מתבוננת. גם אה, מי שהסרט מתעסק בה או בטראומה שלה, וגם מי ששואלת שאלות ומסתכלת על אחרים בצורה שהיא, אני רוצה להגיד אובייקטיבית, כי אין דבר כזה, אבל כמעט זבוב על קיר, או מבקשת מהם לדבר במילים שלהם ולספר על מה שהם עושים במילים שלהם. יש פה איזו כפילות שהיא... היא מטרידה במובן מסוים. מעניין אותי איך, איך זה עבר עלייך. הסברת קודם שרצית לעשות סרט על מנגנון השכול ועל הסיפור הפרטי שלך בתוכו, אבל גם בתור במאית, יש פה איזה מין כפילות כזאת משונה, לא? בהחלט, אני חושבת שיש יותר מכפילות. יש איזה משולש כזה של מראות, כי יש ניואנסים קטנים, אבל גם מועד, שעועד מכל אנשי ההפקה שעבדו על הסרט הזה, הוא היחיד שלא מכיר שכול פנים מול פנים. זאת אומרת, כל עוזר צלם, כל איש סאונד, כל אה, מעצב פסקול תמונה שעבדו על הסרט הזה, או הלומי קרב, או יש להם חבר שכול, או איזה אח, או משהו כזה. ואוהד נכנס לזה בלי להכיר, אבל אוהד הוא, הוא גם ישראלי, שהוא נמען של שכול. זה כמו <laughs> אשכנזים שאין להם <laughs> ניצולי <laughs> שואה במשפחה, <laughs> <laughs> כמו להיות זה. ישראלי בלי שכול, באמת. זה, הוא כן, הוא, הוא טעות סטטיסטית, טפו okay. טפו, שרק יישאר ככה. אבל אני חושבת שיש ישראלים כאלה שהם כאילו, הם יודעים על שכול, נכון? והם חיים והם נמנים של שכול והם גם, כשאומרים להם דפיקה בדלת, לא צריך להסביר מה הדפיקה בדלת היא. אבל הוא מסתכל על זה, הוא כאילו משוטט שם, אז יש עוד מבט על המבט שלי, שהוא מבט פנימי שמסתכל על החדרים האחרים הזה. קודם כל, זה עזר לי להחזיק את המקומות שבהם אני בת ה-38-37 נסוגתי לגמרי לילדה. והיו רגעים כאלה. אני חושבת שראיתי את הארון של אח שלי הולך שמאלה, ימינה, אולי 270 אלף פעם, כאילו... בחדר עריכה, בחדר עריכה, את הפריים הזה ש... את הפריים, תעצור, תגביר, תזה, פשוט אין ספור פעמים. וזה אפשר לי גם ללמוד הרבה דברים על נקודת המבט הילדית הזאת, נכון, להרחיב את הפרספקטיבה, כמו שאמרת, גיליתי על עצמי של אז יותר. אבל גם להציע לה משהו שלא רוצה להישמע יותר מדי ניו-אייג'ית, כי אני לא, אבל... ועם זאת, ובאותה <laughs> נשימה. <laughs> כן, אני לא בת 13, וכשאני מסתכלת על הילדה בת 13, <laughs> אני חושבת שהצנה הכי אסתטית בסרט היא צנה שאני חוזרת לעוגת היום הולדת שלי. <laughs> אח שלי נהרג יומיים אחרי היום הולדת שלי, והייתה לי עוגה כזאת, ושמה צנה... מאוד אוהד מילשטיינית בעיניי, זה ש, שמספר את הסיפור של איך ביקשתי בקשת uh, יום הולדת שאח שלי יהיה בחיים, וכיביתי את הנר, והעשן עולה על הפנים שלה. ולפני כמה ימים חברה אמרה לי, אמרה לי, חברה שהיא סופרת, היא אמרה לי, כאמנית, זו הצצנה שאני הכי אוהבת בסרט. כחברה שלך, כאחותך, אני לא יכולה לעשות אותה. כאילו בא לי להגיד לך, צאי מהשירותים, תפסיקי להיות הילדה הזאתי. והיא אמרה דבר נכון מאוד, כי בהמון מובנים... 25 שנה, משהו בי עוד נשאר בשירותים. במקום של התדהמה מהאסתטיקה של השכול, שמגוננת קצת מהמהלומה האיומה שהוא נותן לחיים. והיה משהו בסרט שבאמת אמר, אוקיי, okay, הנה אני מסדרת את זה, אני שמה את זה בקומפוזיציה, זאת הקומפוזיציה שלי, ואני מאוד מאוד מקווה שאני אוכל לצאת החוצה. צריך נשימה מאוד ארוכה. ‫לפני שנכנסים לבית כזה. ‫כי אנחנו נכנסים לסיטואציה לא נורמלית, ‫ובסיטואציות לא נורמלית ‫כל דבר הוא נורמלי. ‫משפחה אה, יושבת בביתה ‫ומתנהגת כרגיל. ‫רואים טלוויזיה, ילדים משחקים, ‫לא יודעים לא מה עולה לקרות להם בעוד שנייה שאני אדפוק להם על הדלת. ברגע שאני דפקתי לדלת ונכנסתי הביתה, הסיטואציה בבית היא לא נורמלית. האנשים משתנים, הם יודעים שעולמם שרב עליהם, הם עדיין לא מבינים שכל מה שהולך לקרות מעכשיו והלאה יהיה שונה. דיברת על מערכת השכול, ותהיתי ביני לביני, האם העובדה שאת מפנה את המצלמה למי שבאים לבשר את הבשורות ולמנגנון, לכורוגרפיה שלהם, <laughs> כאילו צורת העבודה ודרך הפעולה, ושומעת גם מה עובר עליהם, ובאמת לראות אותם מספרים ומדברים על זה שהם עצמם לא קורבנות, אבל ברור שהם בעצמם סוחבים פוסט-טראומה כל כך כבדה. רואים אותם נשברים ממש מול המצלמה, אין ספק שהם כולם מקרים מאוד קשים של פוסט-טראומה. גם זה, את יודעת, גורם לך להרהר באנשים האלה שלפעמים רואים בהם מין מלאך מלאך מוות, או מישהו שבא לבשר בשורות רעות, וגם זה איכשהו טוען את כל הסיטואציה במחיר הנפשי הנורא כבד הזה שכולם משלמים. אני נורא נורא שמחה שאמרת כולם, שאמרת את המילה כולם, כי... המקום שבכלל הגענו ממנו לאנשי הצבא, היה זה ש... זה התחיל מחשבון נפש פרטי שלי. אני שאלתי את עצמי למה אני לקחתי על עצמי את התפקיד. יש הר... לא, לא כל אחות שאח שלה נהרג בצבא, מחליטה לעלות על במה ולשאת את הדגל הזה, ולהפוך לפוסטר של הדבר הזה. ואני, כשהתבגרתי, אחרי כל התהליך הזה וכל הגלגולים שלו, אמרתי לעצמי, למה בחרתי את זה? מה, מה היה שם? מה ישב בתחתית של הבחירה הזאתי? אני חושבת שבאותו רגע, כאילו הבנתי משהו... אנחנו כולנו בוחרים בזה. אנחנו מין חברה שיודעת על עצמה שהיא חברה שכולה, חברה ששוקלת חיילים. מאיפה אני הבאתי את האחות השכולה הזאת? אני ידעתי מי היא. אני ישבתי וראיתי סרטי זיכרון, אני ידעתי איך היא מדברת, איך היא מתנהגת, האחות השכולה. אני ידעתי שאח שלי יכול למות בצבא. בגיל 11, בגיל 10, אני דיברתי עם עצמי על הדברים האלה. בלי שהדבר עוד קרה לי. אבל את אומרת בוחרים, זה לא נכפה עלינו? אני אצטט שורה מהסרט. אני יושבת עם uh, קצינת נפגעים, ליאור המהממת, בתוך הר הרצל, והיא אומרת, יש משהו בכמויות שאני פשוט לא נושמת אותו. ואתה מסתכל על הפריימים האלה, של באמת מרבצי הקברים, אני לא יכולה לחשוב שמספרים כאלה הם... רק מצב של נכפה עלינו. אני גם לא... אני לא יודעת <אח> כמה מהקברים האלה הם קברים של חיילים שנהרגו ב... אני אקרא לזה מה שאותי גידלו עליו מלחמת אין ברירה, אוקיי? Okay? זה, זה היה מה שאני גדלתי עליו. וכמה מן הסיבות האחרות. גם תחשוב על חברה שיש בה... מערכות כאלה, אוקיי? שיש בה את הקוריאוגרפיה הזאת של איך מודיעים, שיש בה את ה... את חק... קוראת אותי כמו מי שבעד זה, חקה, כאילו? <laughs> לא, אני כאילו אומרת, צפיתי בסרט שלך, והוא נשאר איתי ואני מהרהרת בו. על ה... אני, אתה יודע, אבא שלי הוא אח שכול, אנחנו כל שנה מתאספים פעמיים בשנה ב... ליד הקבר של דוד שלי. ותמיד יש שם נציג של הצבא, למרות שעברו כבר עשרות שנים. תמיד יש שם מישהו שיבוא להשלים עניין. זה מערכת שמקיימת כאילו ריטואלים כל הזמן. זה מתקיים לצד החיים הנורמליים שלנו, כאילו שזה נורמלי. יש בסרט גם קטע ש... של צפירה, שהייתה לפני שבע שנים, שבה החלטתי שאני נשארת בבית. הייתי בת 31, זאת אומרת שהייתי כמעט 20 שנה, אחות שכולה, וזאת הייתה הפעם הראשונה שעלה בדעתי שאני יכולה לא להיות בבית של ההורים שלי ביום הזיכרון. ואני הרבה פעמים מדברת על הקטע הזה, ואני מדברת עליו כמו שמישהו חרדי בפעם הראשונה מדליק את האור. ממש רציתי מדליק להגיד, כמו י... את יוצ האור. יוצא בשאלה שמפצח ב... גרעינים לראשונה ביום כיפור. ביום כיפור. לבד, אתה לבד בבית, אף אחד לא רואה. אבל יש משהו כל כך דרמטי בלשבור הרגל. וכשגילי מדברת על האח של אבא שלה, מה שאני רוצה להגיד זה אנחנו בתוך איזשהו הרגל. עכשיו, אני לא מומחית בענייני ביטחון, אבל זה שיש פה הרגל. מאוד חזק, מאוד אוטומטי, זה משהו שאני בטוחה לגביו במאה אחוז. וכשעשינו את הסרט, כל הזמן גם נורא נורא דאגתי, כי אמרתי לו, את, בשביל לשחרר, לחדש, לרענן את הרגלי צרכנות השכול שלנו, את האופן שבו אנחנו מקשיבים לשכול, רואים שכול, אנחנו חייבים ללכת מאוד מאוד, מאוד רחוק עם הצורה. אתה יודע, גם עכשיו, אני חושבת שאנשים מסתכלים על זה והם ואומרים, זה סרט ביום הזיכרון של אחות שכולה. מה אתה חושב כשאתה מדמיין את זה? אני לא יודעת, אני לא חושבת שמדמיינים את מה שאוהד ואני עשינו. אני חושב שיש שם גם עוד פן ביקורתי, והוא כלפי מה שאני אכנה עכשיו, וסליחה, אם זה יוצא לו רגיש, הפורנו שכול. והאופן שבו התקשורת מתבייתת על משפחות חללי צה"ל, והאופן שבו... צילמו אותך, ואיך שצילמו אותך, והשאלות ששאלו אותך, ומה שסיפרת קודם, שבמשך שנה הגעת הביתה ולא היה יום שלא היו בו אנשים במדים, והמציצנות וה הזאתי, שהיא כאילו איזה מין, משהו שמסביר למה אנחנו שם, זה איזה מין תירוץ כזה. לא, זה reassurance כזה. כן. בדיוק. ונדמה לי שיש שם, מבלי שתגידי, רק... מהצגה של קטעי ארכיון, אני חושב שיש שם ביקורת מאוד מאוד נוקבת סביב הריטואלים האלה, של ממש אה, אה, מה שקורה למשפחות, מה שעושים למשפחות, כאילו כחלק ממה שככה צריך. כמו שסיפרת, ש שגדלת כבר עם, עם איזושהי תודעה של איך מתנהגת ומתנסחת אחות שכולה. אני שמחה כשרואים את הדבר הזה, אבל כי אני באמת חושבת שניסינו, אוהד ואני, אני חושבת שהאופן שבו אנחנו מדווחים על שכול הוא... הוא משועתק והוא וולגרי ברוב המקרים. לא בגלל כוונות רעות, ואני כן רוצה לשים פה איזה כוכבית. אני חושבת ש... שרק להעביר ביקורת על המערכת הזאת זה גם להחמיץ משהו. אבל כן, כשעשינו את הסרט, וכן גם חלק מהסיבה שפניתי לאוהד, כשפניתי אליו, לפני ארבע שנים פניתי אליו, זה היה כי רציתי לייצר משהו עדין. עד <laughs> משהו עדין עד ומשהו שיש בו אינטימיות. אני חושבת שזה קיים בתוצאה הסופית, אני מאוד, מאוד מקווה שגם אנשים אחרים רואים את זה, כי אני כן חושבת שאפשר איכשהו לדבר על הדבר הזה, או שלפחות ניסינו לייצר איזה דרך, מצאנו איזה פתח מילוט, שבו זה, כמו שאתה אומר, זה לא פורנו, אבל עדיין יש שם את האיכות האירוטית במובן המקורי. של האירוטיקה. רצית שיצא לך סרט עדין, ואני חושב שיצא לך סרט מאוד עדין ומאוד יפה ומאוד מרגש. ומעורר מחשבות, הוא כאילו נשאר קצת. ואני מקווה שייכנס, את יודעת, לקנון ימי הזיכרון, כמין איזה סרט כזה שמקרינים אותו וחוזרים אליו ולומדים ממנו. אה, היה אליה, תודה, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה. I'm I'm really sorry. I didn't think it would end up like this. I'm a good person. That is who I am. You better run for your life. Bary. You're air הגענו לסיבוב מהיר, גילי, ושאלה אישית, אינטימית. כן. אני צפית בשני הפרקים הראשונים בעונה החדשה של ברי. אה, תפסת אותי. טרם, טרם מספיק אותי. ידיים מלאות ביורשים. אז שתדעי שאת תחזרי לסדרה אחרת לגמרי. מה? כל עונה של Bary, היא סדרה אחרת. מבחינת הטון. והמיקוד, וגם העלילה שאחריה אנחנו עוקבים. אז הוא כבר לא מתנקש, הוא דולה? עכשיו <laughs> הוא לומד להיות דולה. <laughs> לא, זו עכשיו סדרה ממש אפלה על התנקש שנכנס לכלא, ואיך אה, ההתנקשויות שלו השפיעו על כל האנשים שסובבים אותו, עם פחות ופחות בדיחות, אבל זה לא אומר שהיא פחות מצחיקה. <laughs> רגע, זה נהיה כזה מחזה מוסר עכשיו? לא הבנתי. <laughs> אם יש לך מחזה מוסר, <laughs> מה מחזה <laughs> מוסר? למה בקללות כאילו על הסדרה שאני הכי אוהב? מחזה מוסר. Lo! <laughs> no. <Là. laughs> אז מה קורה שם? אני אומר שיש פחות בדיחות, אבל זה עדיין נורא מצחיק. מה שקורה זה שברי בכלא, וסלי, נוס, כמו שראינו בפרק האחרון, סלי נוסעת בחזרה הביתה. ג'ין הוא זה שהסגיר אותו לכוחות השיטור, ועכשיו אנחנו תופסים את כולם בצד השני. ופיוקס, שלפני רגע גם היה ביורשים, אגב, זה איזה מין, זה אחי יהודה לוי, כן? כן. רגע כן. אחד תראו אותו במנחה התישרדות, רגע שני, הוא פתאום כאילו בגוף שלישי. סוחר זה כן. במזרח ירושלים. בעת סוחר קרקעות במזרח ירושלים, כן, כן. השבוע הזה יהיה ביום שישי על כל השחקנים ששחקים גם פה וגם פה וגם פה. לא, זה דיסאוריינטציה, זה כאילו כמעט גזלייטינג של אופן של אתה תופס את המציאות דרך הטלוויזיה. המלהקות והמלהקים ב-HBO, יש להם אנשים שהם נורא אוהבים, באמת. הם אוהבים את הופ דייוויס, והם אוהבים את סטיבן רוט, והם אוהבים את ג'סטין קירק. ג'סטין קירק, את יודעת מזה? הוא גם המועמד לנשיאות החצי נאו-נאצי ביורשים, הוא גם התובע המחוזי, החדש בפרי מייסון. אוקיי. Okay. והוא גם היה בווידס. Hmm. הוא הדוד הקוקי מווידס. בקיצור, עונה חדשה של ברי. תקשיבי, זו פשוט סדרה אדירה, וכל פעם היא חוזרת, כאילו בתור סדרה שהיא כאילו קצת אחרת, והיא כל פעם גם קצת יותר טובה, ואני קצת יותר אוהב אותה. ואת העונה הזו ביל היידר ביים לבד. עכשיו, הוא ביים כמעט לבדו את כל העונה הקודמת, והוא ביים לבדו את כל העונה הזו. זה נגיד 16 פרקים, לי בחצי שעה, בן אדם מביים כאילו, יכול לעשות פיצ'רים. הוא שחקן אדיר, וקצת כמו קנדל ביורשים שהוא נראה תמיד כאילו הוא עומד לפרוץ בבכי. כן. אז פה יש לו איזו הבעה בלתי מתפענחת כזו, שאתה... של אדם שבור, אדם מועסק. מצד אחד, מצד שני, פסיכופת גמור. שבעונה הזו הוא גם, הוא סיפר, אני מקשיב לפודקאסט איתו, הוא סיפר שהוא עלה אה, 12 קילו, לא, ב... לא בשביל התפקיד, mm -hmm. מהלחץ, הוא היה בסטרס איטינג לקראת העונה האחרונה, זו העונה האחרונה של ברי, ויש לי חבר ש... שאמר את זה נכון, הוא נראה כאילו הולכת לצאת ממנו חומצה, הוא חומצי בפנים. זה נשמע כמו מה שקרה לי בצבא, אני גם עליתי 12 קילו מהסטרס, ונראיתי כאילו, כאילו <laughs> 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 יש לי הבעה פסיכופטית. <laughs> קיצור, <laughs> הולך להיות אירוע מאוד מאוד טרגי, שבו באותו יום, הסתיימו גם יורשים וגם ברי. אני לא יודעת אם אני אעמוד בזה. בטח לא אם אני אצטרך להסתמך על מה שנטפליקס מציע לנו, אני רוצה להזהיר אותך בזאת. דווקא אני מרגיש שיפור, שאתה יודע, אבל כן. אז תראה, אני לא רוצה להרוס לך, אבל אני נפלתי במקרה על פרק של האובססיה החדשה של נטפליקס, שנקרא את אובסשן. כמו סרטו של בריין דה פלמה. במקרה, זה לא... זה לא רימייק. לא נראה לי שזה רימייק. אני יודעת שזה סרט שבריאן דה פלמה עשה, פול שרדר הציע לו לביים את נהג מונית, אמר, תשמע, הנה את הסרט שכתבתי. זאת אומרת, לא אני רוצה לעשות משהו מסחרי, אני אעשה את הסרט הזה, אובסשן, ואחר כך אני אעשה את קרי, לך לחבר שלי, סקורסזה, הוא יביים את השטויות האלה שלך. זה, אתה פנוי. כן. איזה סרט זכור יותר בהיסטוריה של הקולנוע, נהג מונית או אובסשן? כן, סליחה. תראה, בסדרת טלוויזיה הזאת יש לנו רופא גאון שמסתיר את הרומן שהוא ניהל עם הבחורה שהיא עכשיו בת הזוג של הבן שלו. וכמובן שזה כזה מתפתח מיד לדרמה אירוטית, זה אני רואה בנטפליקס סיווג אירוטי למבוגרים בלבד, שפה קשה, בלה בלה, אני... זה אומר שרואים רצועה של חזייה? כן, בבקשה. אבל היא אדומה. נכון? והיא מתחרה. אבל לא רואים כאילו מעבר ל... תחרה. את סוכרת את המיני סדרת תחרה? תגידי לי. ברור שאני זוכרת, אני יותר מזוכרת, היה לי את הספר תחרה. לא נכון. בחיי, yeah. היה לי את הספר, דודה שלי hey, דאגה לי. <laughs> שנייה, עכשיו אני רוצה להבין, זו, זו מיני סדרה שהייתה מבוססת על כזה רב מכר אירוטי? כן, דני זה דני נוב... אסטילם, אם שזה... אני לא טועה. זה לא נובליזיישן כאילו של המיני סדרה. לא, לא. לא, זה לא, לא נכתב לא. בעקבות זה, אוקיי. לא, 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 היה שם גם כל מיני עניינים עם ירושה, זאת הבת של היא והן בכלל מגדלות אותה, אני כאילו לא זוכרת בדיוק מה היה שם, אבל זכורה לי חוויית הקריאה כמשהו רציני מאוד ב... בין גיל 12 ל-13. <laughs> כמו שאני זוכרת, את זה בראש, זה קצת פרחים שבורים של ג'ים ג'רמוש, אה, רק הפוך. שם הוא מחפש מי, מי הבן שלו, כאילו... והיא מחפשת מאימא שלה. כן. כן, אוקיי, אז לא זה, סטינו. <laughs> ועוברת, ועוברת אצל כל הגברים שהיו עם אימא שלה. <laughs> כן, אבל זה דומה, <laughs> נו, משפחות וזה. סטינו. בקיצור, <laughs> אני ספרתי ואף עצרתי אחרי שמונה דקות וארבעים שניות. <laughs> אז הייתה <laughs> אז הייתה הסצנה הראשונה שהגבתי אליה בפח... יש שם איזה משהו עם זית ואיזה קוקטייל. כאילו yeah. באימא שלכם, באימא שלכם. כל המוזיקה הדרמטית שתשימו שם, לא תבלבל אותי בכך שמדובר בקשקוש טמטום כזה, שלא ראיתי תקופה ארוכה מאז הקשקוש טמטום הקודם שהיה בנטפליקס. דלג נא. אני חייב להגיד שהייתי זקוק לצחוק הזה אחרי השיחה שהייתה לנו פה קודם על שכול. בכיף שלי. ואני אגיד לך למה עוד אני זקוק. כן. ואנחנו נעמיד על מוזיקה, ברשותך, ליום העצמאות. יאללה. ולא ליום הזיכרון. EP שנקרא Life Love and Dance של הרכב או אומן. שם ליטיה שווה לואו. תסתכלי איך זה כתוב. את רואה, ליטיה, הכל באותיות גדולות, L-I-T-I-A, שווה, הסימן שווה, לואו, לא נמוך, אלא L-O-E, זה כאילו מישהו מצא בכזה, על דסקטופ ישן שלו, משהו שהוא הקליט בניינטיז, התנסויות עם מכונות טופים והסינתסייזרים שלו, הקליט על זה כזאת ישירה, והוציא את זה פתאום עכשיו, זה אדיר, מיין-האוס טרנסי, אבל בקטע טוב. כאילו לפני שנהיו ש... המחנות ש... והייתה הפרדה ברורה בין האוס לטראנס. עם שירה כזאת אווירתית, זה... אני לא מסתכל לשמוע את זה, זה כל הזמן מתנגן אצלי בלופ. באמת, ו... ועושה לי דרכות באוטו וזה. עכשיו, הורדתי את שירה פה בכניסה, <אח> לפני שהכניתי. אמרה לי, מה זה היה מה ששמענו? היה טוב. חמודה שירה, יאללה, בסדר, לקחתי. כן, תספרי, את תאהבי את זה בדוק. אני בעניין. וכדאי שתתכונני, כי בדירה שאנחנו לוקחים בדבלין, לפני ההופעה של פלפס, התנגד נונסטופ. יאללה. יאללה. חג שמח.